וכמובטח, אנחנו ממשיכים מכאן לרחוב צלח הדין בירושלים. בית המשפט המחוזי, עדותה של הדס קליין, חקירתה הנגדית רק נפתחה, וכבר אני חייב לומר שלי לפחות הדיווחים משם העלו לא מעט חיוכים. בנושא הזה נפתח ונאמר צהריים טובים לעורך הדין יוסי פוקס, שלום. שלום וברכה, צהריים טובים. ואור שירזי פה נתן לי חתיכת טייטל בשבילך, שלוש שורות הוא מחזיק, מומחה למשפט חוקתי ומנהלי והפרשן המשפטי של ערוץ 14. טוב, נו, אתה יודע, אנחנו לא חיים בשביל התארים, נו. טוב, אז תשמע, בוא נדבר על הדבר עצמו. המשפט שלה, שלדעתי עושה את הכותרת של היום, הוא אני עדה ולא נאשמת. את זה היא אומרת אחרי שעורך הדין עמית חדד, סנגורו של נתניהו, שואל אותה, למה התייצבת לחקירה ללא הטלפון הנייד שלך, כפי שעושים אנשים שלא רואים את עצמם נאשמים? בוא ננסה שנייה להבין, מה החשיבות של עניין הטלפון הנייד שלא היה בחקירה? בוא נאמר שכאשר מתקיימת חקירה, וכל אחד מבין שהיא עדה ראשית, כי זה תיק שרובו ככולו ללא ראיות, נקרא לזה חפציות, אובייקטיביות, גם מוצאים צו חיפוש ובעצם לא עושים בו שימוש, לא מחפשים לא במייל, לא במחשב, לא בנייד. הרי ראינו גם, רק כדוגמה, מה היה עם עדי התביעה בתיק 4000, הרי מה שהפך את הקערה על פיה היה בדיוק אותן תכתובות, שאיך אומרים, תכתובות מזמן אמת. זו הראייה הטובה ביותר, והנה, הם בכלל לא מבקשים ממנה את הנייד, כן? Okay. ראינו מה היה עם העוזרים של נתניהו וכולי, זה תמוע מאוד, פה הביקורת היא כמובן גם כלפי גופי החקירה, נראה עוד פעם כמו איזושהי מטרה שסומנה והם לא מנסים באמת לחפש אחר האמת, אבל בעיניי, קודם כל הדרמה של היום הראשון של החקירה הנגדית, היא קודם כל בהזמה של מרכיב חשוב בעדות של העדה הזאת. בואו נתחיל בזה. הרי לפי העדות שלה, בעצם הכל היה פה חד צדדי. בני הזוג נתניהו מקבלים מתנות בהיקף גדול ממילצ'ן ופאקר, וגם העדות הראשית אמרה בצורה מפורשת שלא היו מתנות הדדיות. זה היה חד צדדי, ולכן מתנות בכיפים כאלה וזיקה לתפקידה וכולי, הדברים ידועים. והנה, ממש היום עורך דין חדד מאמת את העדה, עם צילום מסך מאימייל שכותב ג'יימס פאקר להדס קליין, והוא בעצם אומר לה להעביר לשרה נתניהו שהמתנות שהיא נתנה היו מדהימות והן חשובות יותר מכל העולם וזה ריגש אותו ותדאגי למסור לה את זה וכו' וכו'. זאת אומרת, אנחנו כבר רואים שיסוד חשוב בעדות שלה, שכביכול זה היה חד צדדי, לא נכון. למעשה יש שני יסודות, אחד זה היסוד של החד צדדיות שאתה מדבר עליו, והשני, שמדובר פה במערכת יחסים, שהיא לא מערכת יחסים חברית אמיתית, אלא במין... נכון. אני לא אשתמש כאן בביטוי שוחד. אגב, זה אחד, אתה צודק, אגב, זה אחד מעיד על השני, אתה צודק על שני היסודות. ברגע שרואים שזה הדדי, זה מחזק את מה שאנחנו גם יודעים, שהייתה פה חברות עמוקה שהחלה, אגב, לפחות עם מילצ'נות בימים שנתניהו במדבר הפוליטי, וממילא, ברגע שזה חברים, אגב, אף אחד לא מצפה ששווי מתנה שיביאו בני זוג נתניהו למיליארדרים יהיה כשווי המתנה שמיליארדרים מביאים, וזה ברור, אם אני מגיע יוסי פוקס לשבת, אני מביא בקבוק יין, אוהב את הברטנורה שעולה 50 שקל, זה תואם את קנה המידה שלי, ואני מניח שכשמגיע טייקון כזה מביא מתנות בסדר גודל אחר, כן? כן, זה העולם שבו הם חיים, אבל צריך לומר גם אחד הרגעים הדרמטיים שהיו, זה הצגת תמונה של אשתו של ארנון מילצ'ן, כאשר היא עונדת ענק שהוא ענק לה על ידי שרה נתניהו, ענק מזהב. וברגע הזה, האמת שהצטרפו לנו, עוד רגע תצטרף אלינו טלי גוטליב, וגם כן תיתן את הזווית שלה, ברגע הזה מעניין לראות את הפנים של הדס קליין, כלומר, דיברנו על תכשיטי הזהב שהדס קליין נשלחה כדי לקנות, היא נקבע שם באיזה סכום מוזר, נראה לי 150 אלף שקל לערכת תכשיטים, והנה אנחנו רואים את הגברת מילצ'ן, לא סתם מקבלת, אלא גם עונדת תכשיט שהוענק לה על ידי שרה נתניהו. איך הגיבה לתמונה הזאת הדס קליין? כן, אז שוב, בדברים, בתגובה שלה כאן וגם לדבר השני, היא אמרה, לא זכרתי את זה, זה לא משקף, זה לא פה ולא שם. זה תירוצים כשעד נתפס בכך שהוא לא אומר אמת, ככה זה נראה, אז הוא פתאום לא זוכר, לא חשב על זה. לא משהו חריג, התגובה שלה. בוא, אני חייב לומר, העדה הזאת היא לא פיש. אני רוצה לומר משהו, סליחה שאני מדבר בסלנג, אבל אני ראיתי גם בעדות הראשית, מאוד מתמסרת עם תוספות,
מיותרות, שגם כמה פעמים השופטת ראשת הרכב העיר על ה... זאת אומרת, אנחנו לא מדובר... מה אחד הדברים שהיא אמרה והסיפה? לא, יוסיף רק כל מיני דברים שהם מעבר לתיאור עצמו, כאילו להעצים את מה זה אומר ומה זה עשה לה ואיך היא הרגישה וכו'. בוא, היא אומרת, בוא, אנחנו, העדות היא לא על המצב הנפשי שלה, העדות שלה רלוונטית למה היא ראתה בעיניה, מה היא רכשה, ואיזה, ובדבר הזה אני אומר לך שכבר בעדות הראשית, זו עדה מתמסרת, זו עדה שיש לה אינטרס, יש לה עניין. כן. והדבר האחרון שראיתי, זה שהיא הייתה חברה במפלגת העבודה, באופן מקרי, והיא ביטלה את החברות שלה, אולי על יסוד צה של עורך דינה, כן? כן. אבל כי אולי זה לא נראה טוב. אולי זה לא נראה טוב, אולי התפקתה לניקוד בינתיים, מי יודע. בחצי משפט כיתה ליגות היא בלקב, כן? כן, לא רק דבר אחד. זה שוב נראה כמו... עדות מטעם ולא עדות אובייקטיבית. זה כל מה שאני אומר. יוסי פוקס, בדרך כלל אתם מדברים ביחד, אתה וטלי, אבל בגלל שדיברת ארוכות וטלי עוד לא, אני אפרד ממך בשלב הזה. תודה יוסי פוקס. אני מוכן למשפט חוקתי ומנהלי והפרשן המשפטי של ערוץ 14. לא צריך את זה. תודה רבה. טלי גוטליב. תקשיבו, אני חייבת רגע להגיד לכם משהו קטן. קדימה. בסדר? מילא שאני יוצאת מדיון עכשיו בבית משפט הוכחות, חקרתי כל היום עדה, וזה עוד לא נגמר, וחשוב לי רק לומר משהו. בתחושה שלי, ואני אומרת את זה כסנגורית, הבאתה של קליין לבית המשפט היא כדי לפגוע בימין. אתם חייבים להבין את זה. הטיימינג, תיק 1000 הוא חסר חשיבות מול תיק 4000, תיק 2000 חשוב הרבה יותר, יש עדים חשובים הרבה יותר. אתם לא יודעים שיש מכתב ששלח בזמן אמת בשם ארמון מילצ'ן, שלח עורך דין בועז בן צור לפרקליטות, והבהיר להם שמילצ'ן יש לו 20 שנות חברות עם נתניהו, שהוא לא ציפה מנתניהו אף פעם לטובת הנאה שלטונית כלשהו. כלשהי, לטובת הנאה רגולטורית, כלשהי. היחס היה חברי וקרוב, והסיגרים והשמפניות ניתנו בנדבת לב רגילה בין חברים כדרכם של חברים. את זה אתם לא יודעים, נכון? אתם לא יודעים שהמכתב כזה. א', אנחנו לא יודעים. אני אגיד לך מה, את אומרת, את צודקת כמובן שהקטיעה המוזרה וחסרת ההסבר המשפטי של העדויות בתיק 4000 לטובת התעמולה שאנחנו שומעים מפיה של הדס קליין, היא התגייסות של הפרקליטות להשיג את התוצאה הפוליטית הרצה. רגע, אבל אני אגיד לכם יותר מזה, רק... אבל רגע, לא, שנייה, אני אתן לך, אבל אני רק אומר שבינתיים זה לא הולך להם, בינתיים אנחנו רואים שהגוש שבראשות נתניהו והנהגתו הולך ומתחזק, ככל שדבריה הנוקבים של הדס קליין הולכים ומתעצמים, הם מקבלים, משיגים את התוצאה הפוכה. אני רק אומר לכם ככה, בסופו של דבר הציבור הישראלי הוא ציבור חכם ואינטליגנטי, ובזכות מיזם של כנרת בראשי ואלי ציפורי וגם אתם, וכל מי שלוקח חלק במשימה החשובה הזאת של להביא עובדות נכוחה, אני יודע שבנתניהו לא דבק רבב פלילי. הם כבר לא יכולים יותר לנפנק בשוחד. הם כבר לא יכולים להגיד כתב אישום בשוחד. הם יודעים שזה תיאטרון הכיעור והשקר שהיה בבסיס הבחירות הקודמות. זה כבר לא קיים. אבל הפרקליטות באגו מתאמצת ומשתדלת להתאבד על תיק 1000. ואיך אני אומר להם, באמת, בואו אני אזכיר לכם, חבריי מהפרקליטות, איך אומרים לנו השופטים, יום-יום באולם, דקה-דקה, כשפרקליט מביא עד שכל התפקיד שלו זה לרחל ולהוסיף תבלינים, תמיד השופטים תוהים, למה אתם לא מביאים לנו עדים רציניים? זה כל מה שיש לכם, ואני אזכיר, ואני לא רוצה להישמע כמו פזמון של זמרת או זמר. חוק המתנות לא נמצא בכתב האישום, כך שכל מה ששרה נתניהו טוען את העדה שניתנו לה או לא נתנו לה, עזבו את המהימנות שזה לא עומד בשיקולי היגיון בין קבלות בין הכל. בואו נניח לטובת העניין, לטובת הפרקליטות, נאמר והראיה הזאת היא מוחלטת. זה עולה כדי עבירה שקשורה לנתניהו, לא עולה דבר וחצי דבר. האם יש איזשהו קשר או איזשהו בדל של ראיה של התנהלות של נתניהו, באופן שפוגע באמון הציבור? לא, לא ולא. אוקיי, טלי, נעשה לך רזי ברקאי, שימי נקודה. הנה, וזאת הנקודה, ואתם יודעים מה הנקודה החשובה ביותר? אבל אתה יודע מה הכי חשוב? שבסוף בסוף אני מצפה מבוחרים לזכור. תזכרו מה עשו לנו. תזכרו מה קורה כשאתה אוחז בדעת ימין. על זה הבחירות האלה. ואם אתם רוצים, זה מה שאני רוצה לומר, אם אתם רוצים להחזיר לנו את מה ששלנו, מדינה יהודית ודמוקרטית, אל תשכחו לאינסטנציות הבחירות ביותר שהם חשבו שלאחוז בדעת ימין זה דבר שלילי, ושהמטרה מקדשת אמצעים. זה דבר פלילי, לא שלילי. עורכת הדין טלי גוטליב, ואני חייב לסיים איתך, כי יש לנו עוד רעיון אחד לפחות להספיק עד סוף השעה. תודה רבה, יום טוב.